שלום, היום אני אלמד אתכם איך להכין זיקוק. סוג של זיקוק שעושה ניצוצות אש. אוקיי, מה שצריך זה שתי זיקוקים של ימי הולדת. ריסקתי אותם כבר, צריך לרסק אותם ממש טוב. נייר כסף, דבק סלוטייפ, גליל טואלט, שנייר טואלט, תראו יותר טוב ככה, ונייר טואלט. אוקיי, אחרי שריסקנו את הזיקוקים, אנחנו ניקח את הגליל נייר טואלט מה שנעשה איתו, ניקח את הנייר טואלט עצמו שמסריחים, נשים אותו בתחתית של הגליל. אתם רואים יש לו שתי צדדים, נשים אותו פה ככה, ואז נדביק טוב טוב עם דבק סלוטייפ מסביב. להדביק טוב טוב שלא יצא לכם רק רגע, ככה נשים. עדיף להדביק ב-X, שתהיו בטוחים שזה לא יצא לכם, כי אם זה יצא לכם הלך כל זה החלק הכי חשוב. צריך להדק טוב טוב. רק רגע. צריך להדק, לשים על זה הרבה דבק סלוטייפ, מכיוון שזה יהיה התחתית. זה ישמש כמו הזיקוק דינור, זה ישמש כצלח, סוג של מה שיחזיק את זה, וזה יהיה התחתית. אוקיי, רק רגע. אוקיי, זה מה שיצא לי, אתם רואים? אוקיי, עכשיו ניקח את הזיקוקים ונכניס אותם לתוך מה שהכנו. תשתדלו להכניס כמה שיותר זיקוקים. עדיף להכניס 5 זיקוקים או 6 לטחון במקום 2. אני טחנתי 2, אני חושב שזה מה שצריך. אחר כך ניקח נייר טואלט ונגלגל לעיגולים, לא חייב עיגולים, גלגל כאלה בערך, נכניס לפחות 6 כאלה. זה השני, שלישי, רביעי ואז חמישי. ואחרון חמישי. אוקיי, שכחתי להוסיף עוד פרט. מה שצריך זה גם צריך זיקוק כזה, אתם רואים? כזה זיקוק של ימי הולדת שרשום כך.
זיקוקים. נעדיף את הגדול. אוקיי, ניקח את החוד ונתקע פה מראש הזיקוק. חזק, אחר כך נסובב, נוציא לאט לאט ואת כל החומר נשים בתוך הנייר טואלט. אתם רואים? אני מעדיף להוציא לתוך דף, תוציאו לתוך הדף, יותר קל. רק רגע, יש לי זה המון חומר. רק רגע, אני כבר אקח מספריים, נגזור למעלה, נגזור כבר את החלק שלמעלה, ככה זה יצא יותר מהר. ככה. רק רגע, יש פה המון חומר, זה אבקת שריפה, ומי שקונה את הקטנים, הוא צריך לפחות 3 קטנים, 4, 5 אפילו, אבל שהגדול שווה להמון כאלה. אוקיי, נזרוק אותו, ואחרי זה רק רגע. אוקיי, ניקח את האבקת שריפה, תקלו, זה המון. הקיצר ניקח אותה ונכניס לתוך הגליל. אם אתם מדליקים את זה אחרי שהכנתם, לשטוף ידיים לפני זה, למה הידיים שלכם ידלקו ובבית חולים ישר. אוקיי, כל החומר פה, אתם רואים? תסתכלו. לא מאמין שזה משהו. אוקיי, עכשיו מה שצריך לעשות זה לשים יד לאטום ככה. אתם רואים? אתם רואים ככה. לאטום את היד כאן ולערבב. לאטום את היד כאן. ככה ולערבב, אוקיי? צריך לאטום טוב טוב. וזה ביקשתי לעשות הרבה דבק סלוטייפ.
אם לא יהיה הרבה דבק סלוטייפ, אפילו סתם עוד. כדי שזה לא יצא לי. אם יצא לי כל החומר, כל השאר נשרף. אוקיי. אחר כך לוקחים את הנייר כסף. זה החלק החשוב. לוקחים את הנייר כסף. לא צריך כל כך הרבה נייר כסף. צריך חלק כזה בערך. אוקיי. נשים מעל החלק שלו, תעמיד אותו טוב במקום. טוב. ניקח קיסר מפרון משהו, ונעשה חור גדול, וניקח קיסר ונעשה חורים קטנים כמו נרגילה מסביב לחור הגדול. אני לא יכול להראות לכם כי אתם כמעט ולא תראו כלום. המון חורים. רואים, יש מלא חורים, ככה זה אמור להיראות. ככה. אתם רואים? טוב. ואוקיי. אחר עוד לא סיימנו. זה עוד לא הסוף. אוקיי, אחר כך תצחה קטנה של נייר טואלט, רואים? נגלגל אותה, שתהיה ארוכה, נגלגל ככה שתהיה דקה גם, ככה דק, ונכניס אותה לתוך החור הגדול שעשינו בתוך הזה של הנייר טואלט. רק רגע, יש לי דרך לגלגל אותו ממש דק. אוקיי, להכניס עד הסוף, ואז אחרי שעשינו את הריבוע, גלגלנו והכנסנו עד הסוף, להכניס עד הסוף, נעשה עוד אחד כזה, ואז לא נכניס אותו עד הסוף, נכניס אותו שהוא ייגע בכל הדברים הדליקים, אבקת שריפה וכל האלה, אבל שישאר ממנו הרבה בחוץ. תכף תראו איך זה אמור להיראות. מצטער שהסרטון לוקח כל כך הרבה זמן, אין מה לעשות. תוכלו למדלג על זה ככה, ללחוץ על האוויר. אוקיי, רק רגע. אוקיי, ככה זה אמור להיראות, ככה, תסתכלו. אוקיי, תנו לי מלא תגובות, מלא צפיות, מלא לייקים, וביי, מקווה שנהנתם.